שלום, כאן דני בן יצחק. אנו ממשיכים מבחן המיצ"ב לכיתות ח' מ-2018, עמוד 17, שאלה 22. אלעד הולך כל בוקר מביתו לבית הספר. הוא יכול ללכת בשביל עפר העובר בתוך חורשה, או בדרך סלולה מסביב לחורשה. אני רואה זאת כך, ראו ביו. אז זו הדרך הסלולה. סליחה, זה הדרך בתוך החורשה, שביל עפר. עפר, וזו הדרך הסלולה מסביב. אוקיי. אורך שביל העפר בתוך החורשה הוא רבע מאורך הדרך הסלולה מסביב לחורשה. מהירות ההליכה של אלעד מסביב לחורשה גדולה פי שניים ממהירות ההליכה שלו בתוך החורשה. סמנו את הטענה הנכונה. אז אוקיי, קודם כל מה שאני שם לב, אני יכול לסמן באותיות. הנוסחה שאנחנו עובדים איתה בדרך כלל בבעיות כאלו היא דרך, מסמנים בדרך כלל באות X, שווה ל-V כפול T. V זה מהירות כפול זמן. אוקיי? אומרים לי שאורך שביל האפר הוא רבע מאורך הדרך הסלולה. אז אם זה רבע מזה, אני מעדיף לסמן את זה ב-X, ואז זה יהיה 4X, ואז לא יהיו לי שברים. מי שרוצה יכול לכתוב כאן רבע X ו-X. מהירות ההליכה של אלעד מסביב לחורשה גדולה פי 2. אז זה 2V, וזה יהיה V. אוקיי? סימנתי את הסימונים, ואז מדברים איתי לסמן את הטענה הנכונה לגבי זמן ההליכה. אז הזמן פה הוא יהיה x חלקי v, שימו לב שכאן הזמן זה הדרך חלקי המהירות. מי שלא בטוח יכול לקחת לו כאן איזה מספרים כדי לראות, נניח 100 שווה ל-4 כפול 25, ואז הוא יודע שהזמן, כדי למצוא אותו, אני לוקח את ה-100 ומחלק ב-4. אז באופן כללי רושמים שהזמן t, הוא שווה ל-x חלקי v. וכאן הזמן הוא יהיה 4x חלקי 2v. תסתכלו לאט לאט. אני יכול לצמצם את 4 ב-2, לקבל 2x חלקי v. זה אומר הזמן פה גדול פי 2 מהזמן שהיה לנו כאן. בואו נראה. אז כאן ארוך פי 8 לא מתאים לי. זמן ההליכה בתוך החורשה ארוך פי 2? לא, זה הפוך. זמן ההליכה בתוך החורשה קצר פי 2. זו התשובה הנכונה. בואו נסתכל שוב. זמן ההליכה פה הוא קטן פי 2 או קצר פי 2, הם אמרו, מהזמן הזה. אוקיי, ואם היה הפוך, אז זמן ההליכה בדרך הסלולה היה גדול פי 2 מזמן ההליכה בשביל האפר. ודאו שהכל ברור בינתיים ונתקדם הלאה.